שלום לכולם. בסרטון זה אסביר כיצד ניתן לעשות את הקורס קרב מגע נע"ת הצבאי ולהפוך למדריך קרב מגע. ראשית בואו נתחיל מכך שאין דבר כזה בן אדם שיש לו תפקיד להיות מדריך קרב מגע. אם מישהו אומר לכם שהוא כזה, לא אומר שהוא משקר, אבל מבחינה טכנית זה אומר שיש לו תפקיד אחר. מכיוון שהקורס קרב מגע נע"ת זה אומר נוסף על תפקיד. כן, למשל מישהו יכול להיות, לא יודע מה, פקיד, והוא יכול לעשות גם את הקורס קרב מגע נע"ת. אז בנוסף לתפקיד הפקידותי שהוא עושה במשרד, זאת אומרת שהוא אחראי להעביר אימוני קרב מגע לחיילים ביחידה שלו. למשל זה יכול להיות בכל מיני בסיסים שבהם עושים את הטירונות, אימון מתקדם, קורס מפקדים וכן הלאה. או זה יכול להיות בקריה גם, ששם יש ג'ובניקים שצריך להעביר להם אימוני קרב מגע. או שזה יכול להיות בטירונות היחידה של כל מיני גצרים למיניהם, ששם אחראים כבר להעביר קרב מגע בצורה קצת יותר מתקדמת שמתאימה יותר ליחידה. חשוב לציין שמי שבאמת מחפש ואוהב להעביר אימוני קרב מגע, עדיף שילך לבסיסים של לוחמים, מכיוון שאין כל כך צורך בקרב מגע ביחידות עורפיות. לפני שמתחילים להעביר אימוני קרב מגע, צריך לעבור את הקורס קרב מגע נע"ת, שאני מזכיר לכם, קרב מגע זה נוסף על תפקיד. אז איך ניתן להתקבל לקורס הזה? יש שני דרכים עיקריות. בואו נתחיל בדרך אחת. דרך ראשונה זה להתגייס ללוחמה, לעשות מסלול שלם בתור לוחם. בואו למשל ניקח את חייל X שסיים מסלול בפלסר גולני, ואחרי המסלול קצת שירת בתור לוחם, קצת אתם יודעים משתפשף בשטח, ואז החליט שהוא רוצה לצאת לקורס קרב מגע. אז מה ש-X עשה, הוא פנה למפקד שלו ואמר לו, שמע, אני רוצה לצאת לקורס קרב מגע, אני רוצה לחזור ליחידה ולהדריך את החיילים קרב מגע. אז מה שהמפקד שלו עשה, הוא פנה לקא"ג, שזה קצין אימון גופני, וביקש מהקא"ג שיוציא את X לקורס קרב מגע נע"ת. אחרי ש-X סיים את הקורס קרב מגע, הוא חזר ליחידה והתחיל לאמן את טירוני היחידה קרב מגע. הדרך השנייה, ניתן להתגייס לצבא בתור מדריכי אימון גופני, זאת אומרת מדריכי כושר קרבי, ובסוף הקורס מד"גים, שזה קורס של מדריכי אימון גופני, לבקש לעשות את הקורס של מדריכי קרב מגע נע"ת. בסוף הקורס מד"ג, ממש אולי שבוע או שבועיים לפני הסוף, יש מבחן קצר שבודק האם החייל מתאים לקורס קרב מגע. אם החייל עובר, יתקבל לקורס קרב מגע, וממש אחרי שהוא מסיים את הקורס מד"ג הוא יתחיל את הקורס קרב מגע. אם לא, אז הוא פשוט יסיים את הקורס מד"ג בלי לעשות את הקורס קרב מגע וישלחו אותו לאיפה שרואים לנכון. עוד דבר שחשוב לציין, שגם אנשים בעלי תפקידים עורפיים או תומכי לחימה יכולים לצאת לקורס. כן, למשל גם אנשים שהם כל מיני פקידים או נהגים יכולים לבצע את הקורס, אמנם לא מבטיחים להם שהם יעשו את הקרב מגע אחרי הקורס כמשרה מלאה, אבל אתם יודעים, עובדה שהם עשו את הקורס הזה. אחת השאלות המתבקשות ביותר זה האם יש לבוא עם רקע לפני הצבא, עם אומנות לחימה, בשביל להתקבל לקורס קרב מגע. התשובה היא שלא בהכרח צריך, אבל זה כן עוזר. למשל אצלי בקורס, משהו כמו בין רבע לשליש מהאנשים לא באו עם רקע מסוים של אומנות לחימה, וגם אם כן זה רקע דל למדי. אז למה אפשר לצפות במבחני הקבלה לקורס קרב מגע? מה שאני אומר לכם כרגע תקף לשנת 2018, זה כשאני עשיתי את הקורס וכל מיני דברים שהתעדכנו, שאני יודע שקרו בשנת 2019. ראשית יש מבחן ריצה של 3 קילומטר, מתח ומקבילים. המשימה הבאה תהיה להעביר הרצאה באורך של דקה עד 2 דקות. העניין הוא פשוט לדבר על כל מה שאתם אוהבים, כל מה שעולה לכם לראש, אלא פשוט להראות שאתם ככה יודעים לדבר ויודעים להעביר דברים לעניין בצורה ברורה. המבחן הבא הוא לקשור שרוכים. אתם תצטרכו להראות לבן אדם שאתם יודעים לקשור שרוכים. סתם לא, בנימה קצת יותר רצינית, אתם תצטרכו להסביר לבן אדם שנמצא מולכם איך לקשור שרוכים. תחשבו שאותו בן אדם בחיים לא קשר שרוכים, כן, לא באמת, אני אומר זה כביכול, כי זה סך הכל משחק את עצמו מפגר, אבל אתם תצטרכו להסביר לבן אדם איך לקשור שרוכים, או איך לענות שעון, או איך לשים חגורה, כל מיני דברים כאלה. הכי חשוב פה זה לשמור על קור רוח וסבלנות. במידה ואתם רואים שקצת הבן אדם מתקשה ולא מצליח להבין, אל תתפרצו אליו בעצבים, או אל תתחילו להיות מתוסכלים, אלא פשוט תתחילו מההתחלה וככה תהיו רגועים, ותנסו להראות ככה שאתם יודעים להסביר לבן אדם כל מיני פעולות בסיסיות. הצגה עצמית. פה אתם תצטרכו לספר על עצמכם, בכללי רקע די בסיסי על עצמכם, למשל איפה גדלתם, איפה אתם משרתים, איזה רקע אתם באים איתו, כל מיני דברים ככה שיכולים לעזור לכם. חשוב לציין שאין צורך לשקר ועכשיו להגיד שאתם חגורה שחורה בכל דבר, כי בסופו של דבר יכולים לראות את זה עליכם, ואתם מיד תבינו למה. ביטוי עצמי על השק. פה אתם תצטרכו להראות את הכישורי הלחימה שלכם על שק. מה שזה אומר שנותנים לכם חצי דקה ואתם צריכים כמה שיותר מהר לתת מכות לשק עצמו, כן?
הייתי אומר ש80% אתם צריכים לתת דגש על אגרסיביות וכוח, ו20% טכניקה. אוקיי, אני אתן לכם למשל דוגמה, למשל אגרוף קדמי, אחורי, מגל, אפרקאט, עוד ברכית, או אגרוף קדמי, אחורי, החלפת רגליים, בעיטה, מרפק. אתם יודעים, כל מיני קומבינציות כאלה שיראו שיש לכם איזשהו ידע בסיסי ויכולת בסיסית לתת אגרופים ובעיטות וכאלה. ואין צורך עכשיו לעשות סלטות ולא יודע מה 360 מעלות ולתת בעיטה, כי זה כן יכול להראות משהו, אבל שוב פעם בחצי דקה עדיף שפשוט תראו כמה שאתם חזקים וכמה שיש לכם כוח מתפרץ. שימו לב שיום המיונים עלול להימשך יום שלם, משהו כמו משעה 9 עד שעה 6 בערב, ככה שזה באמת קצת חבל ומבאס אם אתם לא התקבלתם בסופו של דבר לקורס, אבל תמיד תזכרו שאתם יכולים לצאת בהקצאה הבאה ולקחת את מה שלא עשיתם טוב ופשוט לשפר את זה. בסוף מה שהולך שיש חטא כזאת ומתחילים להקריא שמות, ומי שמקריא בשם שלו זה אומר שהוא התקבל לקורס. כל האנשים שלא התקבלו לקורס פשוט חוזרים הביתה באותו היום. אז הדבר הכי חשוב שאני רוצה להגיד, תראו, יש הרבה אנשים שאוהבים לצאת לקורסים בצבא כי זה צ'ופר, ויש גם הרבה קורסים כאלה. אתם יודעים שהחייל עכשיו טוב והמפקד אוהב אותו ואז הוא רוצה קצת לפנק אותו באיזה משהו. אבל אני חושב שהקורס קרב מגע זה באמת מתאים לאנשים שאוהבים ממש את התחום הזה של אמנות לחימה וממש אוהבים את תחום ההדרכה. כי לצאת לקורס הזה, כשאתם לא באמת אוהבים קרב מגע וסתם ככה לרצות לאיזה חופש מהיחידה, אני חושב שזה די בזבוז זמן. זה סתם יכול לגרום לכם לסבול, וגם אם לא תסבלו, אז מה, אז תחזרו מהקורס ולא תעבירו אמני קרב מגע, אז מה, אז בשביל מה עשיתם את הקורס הזה? כן, אז בשביל קצת כבוד העצמי שלכם, באמת תצאו לקורס הזה רק אם אתם באמת יודעים שאתם אוהבים אמנות לחימה ואתם טובים בזה ואתם רוצים לעזור ולתרום לצבא מהידע שלכם. אז עכשיו, איך לא לגרום לעצמכם לעוף מהקורס? זה קורס בווינגייט, בבה"ד 8. עכשיו, מי שמכיר את בה"ד 8 ומבין על מה אני מדבר, יודע שהם קצת חיים בסרט והם קצת מגזימים עם העונשים שלהם. אצלי בקורס 6 אנשים ביום שבת, כשסגרנו שבת, ירדו לים. אתם יודעים, יצאו מהבסיס, כי בסיס וינגייט, בסיס בה"ד 8 נמצא ממש על הים. ובסוף, אתם יודעים, עשו בדיקת נוכחות וגילו שהם יצאו לים ופשוט העיפו אותם. אז בשביל למנוע מעצמכם את העוגמת נפש הזאת וזה שאתם לא רוצים לעוף מהקורס ואתם רוצים לסיים בכבוד, אז פשוט אל תעשו שטויות, אל תהיו ילדים קטנים, אוקיי? אל תתחילו, לא יודע, לריב מכות עכשיו בצחוק, או להתחיל להשתין מחוץ לאולם. כן, אני יודע, מישהו עשה את זה אצלי, לא העיפו אותו בסוף, אבל יש לו מזל. באמת, אני לא יודע איזה דוגמאות לתת לכם, אבל אתם יודעים, פשוט תהיו ממושמעים, תהיו ילדים טובים, כל מה שאומרים לכם תעשו. זה לא הבית שלכם, בסדר, זה ביחידה אחרת שמארחת אתכם, ככה הם מרגישים. אז כן, אני מקווה שזה עזר לכם הסרטון. אם אתם רוצים לשאול שאלות או שאתם רוצים שאני אעשה סרטון על משהו מסוים נוסף, אז פשוט תכתבו את זה למטה בתגובות, ומקווה שעזרתי.